הוא ממש כמו בני. אני חוזרת לגיל 8, זה מתחיל להיות קשה לי. אימאלה, אומייגאד, יואו, איזה מגניב, אני מרגישה כמו במטוס. כי אם אנחנו חס וחלילה חיוביים, הבדיקת קורונה הגיעה למלון. זה היה ממש שלים איך שהוא עשה את זה. ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אנחנו בגיאורגיה יום 6 נראה לי. אז בואו איתי לעוד יום בבטומי. כן, אני כבר זוכרת. אנחנו עכשיו בדרך לארוחת בוקר, וזהו, אין משהו מרגש יותר מזה. אני אוהבת ארוחות בוקר ואני אוהבת לאכול, אז let's go. Let's go. Crazy, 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 till we see the sun. בואו נדבר על כמה גבוהים הבניינים כאן. השעה עכשיו 9:30 ועדיין מלא בתי קפה סגורים כאן, לא מצאנו אחד פתוח עדיין. רוב החנויות שלהם גם נפתחות ממש מאוחר. הופה, מצאנו משהו פתוח סוף סוף. הללויה. תודה אדוני. אוקיי, הזמנתי אייס קפה עם קצפת מעל. ניקיטו שזמין אמריקנו פעמיים. איזה אומץ. לחיים, בוא ננסה את זה. בהחלט חזק. נראה לי אני צריכה להרבב את זה. ASMR של קרח. הרבבתי. בבית אני מכינה את זה יותר טעים. לארוחת בוקר הזמנתי ביצת עין עם גבינה, ויש כאן מלפפונים חמודים. פחות פוטוגני האוכל, אבל אכיל. איך אני אוהבת שהצהוב ככה, אני אוהבת לפוצץ אותו. ASMR. הנה כלב שדומה לבני, רק שהוא צרפתי. או, מתוקי, הוא ממש כמו בני. איזה עיניים יפות יש לו? כחולות כאלה. תסתכלו, אפשר להזכיר כאלה, ובעצם צריך לפדל כל הזמן, שזה קצת קשה, אבל לאחלה ספורט. או שאם אתם רוצים חשמלי... טוב, אז מצאנו בטיילת כאן אופניים, אז נזכיר את האופניים ונעשה טיול בטיילת. האמת שמלא זמן לא רכבתי על אופניים, אז זה מרגש, אני חוזרת לגיל 8, כל אחד לוקח אופניים לעצמו. טוב, אנחנו מתחילים לרכב, וואי, הם נוסעים. נכון, זה כיף? ניקיטה הולך לצלם אותי. יאללה. דופק שם הצלמה. יאללה מיכלוש! רק לא להתנגש. יואו, איזה כיף זה! חזרתי לילדות! בהירות אנשים! יאללה ניקיטה! אני חייבת לעשות את זה יותר. יש כאן מלא עוברי רגל שהולכים על השביל של האופניים. אני לא יודעת אם כאן מביאים על זה דוח, אבל בתל אביב כן מביאים על זה דוח. בכל מקרה אני מרגישה כמו איזה אוטו שצריך לתת לעוברי רגל לעבור. שמעתי ישראלים מדברים עברית, אמרתי להם כזה תוך כדי שאני נוסעת, היי מה קורה? אבל אני ניקיטה תעקוף אותי! תקשיבו שזה ממש כושר לרכב על אופניים. אני מרגישה שאני עושה כאן חתיכת ספורט, במיוחד שהרבה זמן לא רכבתי. כן, הנה חברים, אני עושה כושר בחול. מה שכן, אני לא בכושר בכלל. אני אחרונה, הם כולם עוקפים אותי. וואי, אבל האוויר, איזה כיף, נעים. וואי, האופניים ממש גדולים עליי. אז קשה לי לרדת מהם ולעלות עליהם. יש כאן גן שעשועים, איך בא לי גם. פחות מתקנים לגובה שלי, למרות שאני לא כזה גבוהה. מיכל, אל תעופי על עצמך. יש לנו שעה להיות על האופניים, שזה מלא זמן. אני כבר מיציתי את ה-10 דקות. כמו שאתם שומעים, אני מתנשפת ממש, כי זה מתחיל להיות קשה לי. אם הייתי יודעת שאנחנו רוכבים על אופניים היום, אז הייתי באה עם איזה טייט או מכנס ספורט. גלגל ענק! אני עושה לך תמונה על הגלגל ענק. נסענו את כל הטיילת, עכשיו אנחנו צריכים לחזור את כל מה שרכבנו בחזרה. איזה כיף. יאללה, ממשיכים. למי כואב התחת? לי כואב התחת. אחד הדברים שהכי שנאתי ברכיבה על אופניים זה הכאב בישבן. הפסקת שתייה. ממש פרסומת לבקוריאני. בלח ברד? באיזה טעם זה? אמור להיות תפוח.
טעים, תפוח ירוק. וואי, המוח שלי קפה. אתם מכירים את זה שאתם שותים יותר מדי משהו קפוא, ואז המוח שלכם, זהו, הפך לקרח. אל תשכחו לשתות מים, חברים, חם בחוץ. תכלס, מחיר משתלם. ארבעתנו הזכרנו אופניים, הכל ביחד לשעה 30 שקל. כמו שעדן בן זקן אומרת. מה שכן, הרגליים שלי צועקות הצילו. זה לא בטיחותי שאני מחזיקה מצלמה ביד אחת וביד השנייה נוהגת, אבל אני ממש נזהרת. כשאני באוטו אני בכלל לא מחזיקה כלום חוץ מאת ההגה. הטיילת מפוצצת במתקנים של לונה פארק. מרגיש לי שהעיר הזאת זה ממש עיר של נופש, כאילו זה די מזכיר לי את אילת. וגם יש כאן מלא תיירים. זהו חברים, הגעתי לסוף. סוף סוף, אני האחרונה שהגיעה. זה היה מאתגר, בבקשה. יאללה, הם רוצים לשחק במשחק יריות ואולי לזכות באיזה בובה. זה ממש נראה כמו נשק אמיתי. זה ממש דומה ל-M16. בוא נה, לינה, היית צריכה להיות לוחמת עם האחיזה הזאת. היא מלא. פגעת? באמת? כן. איזה מלכה. אין, היא הייתה צריכה להיות צלפית. או קלעית, כמוך, ניקיטה. ניקיטה היה קלה בצבא. אופה. כמעט. מאמינה בך. אימא. כמעט. אופה, יפה. כל הכבוד. מה עשית בצבא? אז נראה לי היית צריכה לעשות משהו אחר. מזכיר לי את המטווחים שהיו לנו בצבא. כל כמה חודשים היינו צריכים לראות, ככה לחדש, לראות שאנחנו עדיין יודעים לראות. די התרגלתי לזה, זה כבר פחות מרגש אותי מפעם. בפעם הראשונה שיריתי, וואי, אני, הלב שלי. אבל בהמשך מתרגלים לזה מאוד מהר. אין דובי או משהו? לא, לא נורא. את עדיין טובה. הנה בית ספר, גיאורגי. בית ספר כזה קטן חמוד. בדיוק הילדים סיימו בית ספר לדעתי. או הולכים לבית ספר, הנה הוא מסתכל עליהם, מחזיקה את המצלמה. אנחנו עכשיו הולכים לאכול ארוחת צהריים. אתם שתדעו שבחול מאוד נהוג שיש שתי משמרות בבית ספר. חצי מהבית ספר לומדים אשכרה מ-8 עד 3 נניח. והמשמרת השנייה הולכים מ-3 ועד נגיד 8 בערב, משהו כזה. וואלה, יש דבר כזה, כן. יש כאן סטריט פוד, בדיוק מה שרציתי. מזון מהיר כזה. מעניין אותי אם טרנטינו יודע שמשתמשים בתמונה שלו בשביל האוכל. אנחנו נשב כאן באיזשהו פארק ונאכל בטבע את הארוחת צהריים שלנו. יש כאן אגם מאוד יפה. אז אני לקחתי צ'יקן ווינגס. ניקיטה לקח לאפה עם שווארמה. קבלו חברים, הנהג בכיוון הנגדי. אנחנו בלונדון. ממש. יש כאלה מכוניות שהן בצד הזה, ויש כאלה מכוניות שהן בצד הזה. עכשיו אנחנו הולכים למלון ונחים, כי אנחנו עייפים ברמות. נזכרתי שלא הראיתי לכם איך הכסף הגיאורגי נראה. לא יודעת, אותי זה תמיד מעניין לראות איך בכל מדינה הכסף שלהם נראה. כמעט בכל איזה כמה רחובות יש צ'יינג' שאפשר בעצם להחליף כסף מהכסף שיש לכם לכסף של אותה מדינה. עשיתי צ'יינג' ופשוט החלפתי לכסף הגיאורגי שקוראים לו לארי. בכמה אמרת שזה שווה? אחד לאחד כמעט עם שקלים. זה כאילו כמו 2 שקל. רק שזה 2 לארי, 20 אגורות, יש כאן גם 10 ו-50 אגורות, יש להם 5 אגורות? פעם היה לנו גם. אז ככה השטרות שלהם נראים, וכמו אצלנו גם להם יש אנשים חשובים על השטרות, אשכרה יש להם שטר של 5, כאילו לנו זה מתחיל רק מ-20, ככה ה-50 נראה, ככה ה-100 נראה, נכון השטרות שלהם נראים יותר גדולים מהשטרות שלנו? קצת, כן. אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות בדיקת קורונה, לא כי נחשפנו לאיזשהו חולה קורונה, פשוט כי לפני שחוזרים לארץ, אז צריך לעשות בדיקת קורונה, ככה לוודא שהכל תקין, שכולם שליליים, שנהיה חיוביים רק באופי ולא בבריאות. ואחרי שנבצע את הבדיקה, נקבל תשובות ונוכל לדעת אם אנחנו יכולים לעלות למטוס או לא, כי אם אנחנו חס וחלילה חיוביים, אז לא נוכל לעלות למטוס, שזה יהיה מבאס, כי אז זה אומר שאני לא אחזור לארץ, ואין לי בעיה להישאר כאן עוד בגיאורגיה. אבל לא בא לי להיות חולה ויש לי דברים שתכננתי לעשות בארץ. ובתכלס כולנו עשינו חיסון שלישי, אבל עדיין גם מי שעשה חיסון שלישי צריך לעשות בדיקת קורונה. אנחנו עושים שתי בדיקות, כאילו בדיקה אחת אנחנו עושים פה בגיאורגיה עכשיו כדי לעלות למטוס, ובישראל כשאנחנו נוחתים אנחנו צריכים לעשות גם עוד בדיקה, אבל ישראלית, שלא נדבקנו במטוס.
וואו. אנחנו, בגלל שעשינו חיסון שלישי, לא חייבים לעשות בידוד. אבל בדיקת קורונה, אנחנו עדיין מחויבים לעשות. הבנתי. אבל לפני שעלינו למטוס לפה, לא עשינו בדיקה. לא עשינו בדיקה. למה? כי עשינו חיסון שלישי. אז אם עושים חיסון שלישי, אז כאילו אפשר לעלות למטוס, אבל כשרוצים לחזור צריך לעשות שתי בדיקות. לא, לפי ישראל צריך לעשות בדיקה אחת, פשוט בגיאורגיה גם צריך לעשות בדיקה מבחינתם. את מבינה? אוקיי, סיפחו לי את המוח, אבל הבנתי, לא משנה, תעשו בדיקה גם אם אתם צריכים, גם אם אתם לא מרגישים טוב. או, הוא משתעל, מישהו פה משתעל? סתם. כמובן חשוב לי להדגיש שזה כרגע החוקים, יכול להיות שכשאתם צופים בבלוג הזה זה ישתנה לגמרי. בעיקרון הבדיקת קורונה הגיעה למלון. מדגדג. זה היה קשה. הראשון שלו עשה אפצ'י. מיהר. וואו, וואי, הוא פתח לי את האף. טוב, סיימנו את הפגישה, מה? סיימנו את הבדיקה. אנחנו נקבל תשובה בעוד 24 שעות. הוא לקח את הדבר הזה, את המקל, ופשוט, כאילו ממש הוא הכניס את זה לתוך האף. הרגשתי כאילו הוא נגע לי בעין מרוב שהוא וואו, זה כאב. אימאלה, זה היה ממש אלים איך שהוא עשה את זה. בלשון זה היה סבבה, זה היה כזה בקטנה. סרגי ואלינה שניהם התעטשו, אני וניקיטה לא התעטשנו. זה ממש נוגע לך באף שאתה מרגיש שאתה חייב להתעטש. אמן ואנחנו שליליים. מסתבר שעל הבניין הזה יש את האותיות של האלף בית. כאילו בשפה הגרוזינית, אני לא מבינה את האותיות מן הסתם, אבל אלו האותיות שלהם. וואי, בלילה הכל מואר, זה מה זה כיף. כיף לראות את זה ככה. תראו איזה מגניב הגלגל ענק בלילה. ניקיטה יסביר לנו מה הפסלים מאחורינו אומרים. יש כאן פסלים של גבר ואישה. הפסלים האלה, קודם כל הם עושים סיבוב משעה 7, הם מתחילים לזוז. כל 10 דקות לוקח להם להתקרב, ואז 10 דקות להתרחק. הסיפור המקורי הוא מבוסס על סיפור מ-1937, על בחורה גרוזינית נינו ובחור אזרבייג'אני אנגלי שהם התאהבו ביחד, אבל בגלל שהם היו מדת שונה המשפחות שלהם לא קיבלו את האהבה הזאת. בסופו של דבר אלי מת ונינו נשארה עם ילד שלהם. זה מסמל כאילו את האהבה שלהם שהם מתחברים. ממש כמו רומיו וג'וליאט. נכון. יש בזה, כן, זה דומה. לפני שנייה הם היו הרבה יותר רחוקים. וזה ממש ליד הגלגל ענק. הרגע שכולנו חיכינו לו. הנה הם מתנשקים. זהו? מה אתה עושה? אני מנשק אותו. היי, ממש ממש מתחברים. וואו, הם כאילו הופכים לגוף אחד. איזה חזק. ניקיטה נשק אותי ולא החזרתי לו נשיקה. אז רגע, מה אתה עושה? רגע שנייה, נשאר לך עכשיו עודם. יופי. יואי, איזה מגניב. אומייגאד. זה נראה כמו גוף אחד עכשיו. עכשיו הם נפרדים וחוזרים למקום שלהם. עכשיו גם הכלבים מתנשקים, מנסים לעשות חיקוי לפסלים. יש כאן גם הרבה ספינות ויחטות לבילוי. יואו, הנוף כאן מהמם. אנחנו עכשיו הולכים לעשות רכבל. ליד ואז נעשה. אוקיי. קנינו את הכרטיסים. אני שמה את זה כאן. זה עובד? וואו. איזה קול. אמא. מתחילים את המסלול. בומבה בומבה, מפחיד. רגע, זה גם חוזר את זה כאילו? לא, הולכים ברגל. ממש. יואו, איזה מגניב, אני מרגישה כמו במטוס. פתאום זה נופל. היא כל היום אומרת, פתאום יש לנו קורונה כשעשינו את ה-PCR טסט, פתאום יש לנו זה, פתאום זה ייפול, פתאום. סתם. יו, יש לי פחד גבהים, היא מלא. וואי, במצלמה הנוף נראה ממש יפה. אוי. זה שוט יפה. ניו יורק! סתם לא. יאללה, הגענו לסוף. אימא לזה ממש מהר. נחזור עוד מעט. עלינו כאן על הגג, וזה התצפית המושלמת. אימא לך, זה מואר. יואו. גם אפשר לראות כאן בטלסקופ. תעשה ככה. מושלם. יואו, מקרוב ממש אפשר לראות לפרטי פרטים. יש שם אורות של הדגל של גיאורגיה. נראה לי יותר מגניב לעשות את הרכבל ביום, כי ככה רואים יותר. אני בחושך לא רואה, ראיתי פשוט נקודות כתומות. מה אתם אומרים, מה יותר מגניב, יום או לילה? עכשיו אנחנו עולים בחזרה לרכבל, לאותו כיוון שהגענו ממנו. יאללה, נספיק לזה. סיבוב שני ואחרון.
ניקיטה, מה הבעיה? ניקיטה התחרפן לנו. איבד את זה סופית. אשכרה אי אפשר לברוח, אנחנו תקועים כאן. סיימנו. ביי ביי, אני בורחת. יאללה למלון. זמן לסושי. וואסאבי זה דוחה. אני חולה על הסושי עם הסלמון. לטבול. חבל שאין טריאקי. רק בארץ אוכלים ככה. גם הם לא אוכלים כאן עם ספייסי מיונז. זה גם המצאה ישראלית. וואו, זה טעים. אמא לזה אבא לה. גן עדן בפה. פשוט וואו. זה סלמון, אבוקדו וגבינה פילדלפיה. מטוס! בבסיס גבינת פילדלפיה. כשהייתי ילדה קטנה, אמא שלי הייתה עושה לי מטוס עם האוכל. אז עד כאן, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו גלגל ענק, זה לגמרי עוזר לקדם את הוולוג. אל תשכחו לחייך ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!